תגיד למה שאני שאלתי. אז אני עונה לך עוד פעם, כי לא אחרי. לא, אבל תקשיבי, את יכולה לעבוד על עצמך, את יכולה לעשות מה שאת רוצה, אבל במבנה, אם אנחנו ניקח דף ונצייר, יושב את זה למעלה, אוקיי? אני צריכה לעשות תרשים זרימה. לא, לא תרשים זרימה, סתם בראש שלך, תהיי מרוכזת טיפה. יושב את זה, בסוף אני יושבת. סיבה תוצאה. התוצאה הסופית היא שאת יושבת. נכון? זה התוצאה, אני יושבת על זה. עכשיו, מה הסיבה לכך שאני יושבת? שאני רוצה זה. מה הסיבה לכך שאני רוצה לשבת? כי זה נוח לי, נכון? עכשיו, האם זה... ואז אני, שנמצאת פה, בוחרת, בגלל שזה רוצה את הנוח, ובגלל שאני רוצה את הנוח, אז אני רוצה לשבת, ולכן אני יושבת, נכון? עכשיו, ואז אני שואל אותך, האם זה שנוח לך, האם זה מחייב אותך לבחור באפשרות נוח לי? שמובילה לאפשרות של אני רוצה לשבת ולשבת, או שלפעמים תראה, נכון שזה נוח לי לשבת, אבל אני רוצה לבחור באפשרות שאומרת, לא רוצה לשבת. למרות שנוח לי, לא רוצה לשבת. זה מה שאני שואל. עכשיו, האם זה שזה נוח לך, האם את חייבת לבחור במה שנוח לך, או שאת יכולה להתנגד למה שנוח לך? אני יכולה להקשות, לשאול משהו שלא מילה מפה. ברור. כמה זמן היא יכולה לעמוד ולא לשבת? לא אכפת לי, אני רק רוצה להבין. מבחינתי שתגיד, אני לא יכולה להתנגד. רק אני רוצה להבין שתבין. כן, מה? דברי. בעצם אני לא יכולה שלא לבחור. אמרתי לך, אני לבחור. הזמן הזאת... אמרתי לך, אל תבחרי. לא. אמרתי לך, למה את בוחרת את זה ולא אחר? כי אני לא יכולה לבחור משהו אחר, אבל אני רוצה להיות ברצון הזה. הרצון, אני תבילה לרצון. סטופ. אוקיי. אתה מבין מה אני מתכוון? אנחנו נבדוק. אוקיי. מה את מתכוונת בסוף, אני מבין. אבל בסוף תביאי גם מה אני מתכוון. תביאי. נוח לי, בסוף אני יושבת, זה שם, זה אחרי. נכון. נוח לי, וזה מוביל לכך שאני יושבת. אני נמצאת פה, ויש את הנוח לי, ויש את היושבת. עכשיו, הנוח לי מחייב את היושבת, או שאת יכולה להגיד, לא, אני מפה רוצה ללכת לאופציה של הלא נוח לי. אני רוצה להגיד, רוצה להתעלל בעצמי, נמאסתי, רוצה להתעלל בעצמי, רוצה לעשות לא נוח לי. את לא יכולה? עכשיו, זה שנוח לך יותר לשבת, האם זה מחייב אותך לבחור באופציה לשבת? למה? כי את יש לך בחירה, אז אני שואל, האם יש לך, אני שואל, האם יש לך בחירה לבחור, להגיד אני רוצה שלא יהיה לי נוח, או שזה שנוח לך יותר לשבת, זה מחייב אותך לשבת, לבחור לשבת. עכשיו, אם אין לך בחירה, שנייה, בוא נגיד שאין לך בחירה. עכשיו אני אשאל שאלה, לשבת זה יותר נוח לך? אוקיי, עכשיו, את בוחרת שלשבת יהיה לך יותר נוח, או שאת לא בוחרת את זה? את בוחרת. אוקיי, עכשיו מניחה לבוחרת הזה, כי מה רצית להגיד? מה את בעצם רצית להגיד? איך רצית לברוח? להגיד, תראה, רגע שזה נוח לי, אני חייבת לשבת, אבל אני יכולה לבחור אם זה לי נוח או לא. אז הולך לה, כמה אחר. אז היא אמרה, תראה, אני לא יודע שהיא בחירה מכיוון אחר. אתה התקלת, זה לא מורכב. אם אתה פעם אחת אומר את האמת, אתה רואה את כולם, אתה רואה כל את השקרים. עכשיו שימי לב, זה פשוט. אז איפה נקודת הבחירה שלך? זאת אומרת שלשבת או לא, נקודת הבחירה שלך זה האם לבחור, כאילו, זאת אומרת, אחרי שאמרתי שנוח לי לשבת, עכשיו אני מחויבת לשבת, אבל אני יכולה לבחור להגיד לא, נוח לי לעמוד. יפה. אז סבבה. אז למה באמת את בוחרת להגיד שנוח לך לשבת? את בוחרת לומר נוח לי לשבת ולא נוח לי משהו אחר? ולא נוח לי לעמוד? את בוחרת את זה? אז הנה אנחנו נתקדם למרות שקשה. כי זה משהו חווייתי. מדהים, מדהים, מדהים. בחוויה שלך, כאילו תירוצים מדהימים. בחוויה שלך, את חובה שאת בוחרת להגיד, נוח לי לשבת? להגיד. לעצמך. ולהגיד. את עכשיו יושבת, בואי לכם, את יושבת? למה את יושבת? כי נוח לך. מה גורם לכך שיהיה לך נוח לשבת? את בוחרת? את יכולה לשלוט בזה? זאת השאלה שלי, אם את יכולה לשלוט בזה או לא. האם את יכולה להגיד, תראה, למרות שאני זוכרת בפעמים הקודמות שזה הנוח, אני רוצה להגיד עכשיו שזה לא נוח. או שכן, או שלא, את יכולה לבחור או לא? לא, זה משחק כזה. אז אין לך בחירה? לא. אז את מבינה שאין לך בחירה? אז למה את יושבת עכשיו? את בוחרת לשבת עכשיו? כי אם את לא, כי אם את אומרת שזה שזה נוח לך, זה מחייב אותך לשבת, ואת גם חייבת לחשוב שזה נוח לך. כי זה לא משנה כבר. את בוחרת עכשיו לשבת? זה מה שאני שואל, לא אכפת לי עם כל השאר הסיפורים. האם את כרגע זו שבוחרת לשבת?
אני אתן לך דוגמה. כמה זמן את יושבת? 10 דקות? דוגמה. את יכולה לעמוד? עכשיו. זה שהתיישבת לפני 10 דקות, זה מחייב אותך כרגע לשבת? לא, את יכולה בכל שנייה, את יכולה להגיד, עכשיו אני רוצה לעמוד. נכון. זאת אומרת, זה שאת כבר יושבת, זה אומר שכרגע את בוחרת להישאר לשבת. כי אם יש שריפה, את כרגע תבחרי לעמוד. ואם כרגע נגיד נסיים, אז כרגע תבחרי לעמוד. ובגלל שאנחנו מדברים, לכן כרגע את בוחרת לשבת. נכון. עכשיו, אני שואל, למה כרגע את בוחרת לשבת? אני מקשיבה לשבת. יפה. וזה מחייב אותך לשבת? לא. אז למה את יושבת? לא חושבת על זה אף פעם? לא. אז הנה, עכשיו אנחנו חושבים. עכשיו תרכזי. נגיד יבוא חוכמולוג, ויגיד, מה אכפת לי למה אני יושב? בסדר? אוקיי, בסדר, בוחרת, לא בוחרת, מה מעניין אותי? בסדר, עכשיו בואי תקשבי עם משהו אחר. יש משהו בחיים שמציק לך? כן. כן, אחרת לא יגבר, נכון? נכון. מה מציק לך? דוגמה? דוגמה. מה מציק לך? דוגמה? כן. אתה יועץ לענייני ייעוצים? כן. בסדר, מה מציק לך? המשך הדרך המקצועית. המשך הדרך המקצועית. אז מה מציק בעצם? ש... שאני לא מעניין לי עכשיו בדרך המקצועית שלי. יפה. סטופ, עכשיו. אם היה מעניין לך בדרך המקצועית שלך, הייתה לך בעיה? לא. לא, זאת אומרת שלמה יש לך בעיה, כי את לא רוצה את הדרך המקצועית הקיימת. נכון. זאת אומרת שיש משהו, שזאת אומרת שכרגע את מרגישה רע ולא טוב, בגלל שאת לא רוצה. נכון. עכשיו, למה את לא רוצה את הדרך הקיימת? כי בואי, זה לא מרגיש לא טוב. למה היא משעממת לך? כי את לא רוצה אותה. למה את לא רוצה אותה? משעממת לך. למה היא משעממת לך? כי את לא רוצה אותה. אז בואי נעשה. זה משעמם לך, וזה משעמם לך כי את לא רוצה, ואת לא רוצה כי זה משעמם. נכון. ולמה זה משעמם ואת לא רוצה? בואי נלך אחד אחורה, כי... אני שואל שאלה אחרת. בואי נניח שזה משעמם, זה עובדה קיימת, ולא רוצה, זה עובדה קיימת. השאלה שלי היא, האם את בוחרת להשתעמם מזה או לא? כי אם כן... אבל אני יכול לא להשתעמם. רגע, תביני למה זה אנחנו שואלים. למה אכפת לי? אני לא רוצה את זה, וזהו, מה אכפת לי למה אני בוחרת את זה או לא? כי אם את תגלי איפה בתוכך, את יכולה להגיד, זה לא משעמם אותי, אז את לא תלחצי מכך שזה משעמם אותך. כי תגידי, מה, אם אני רוצה בשנייה זה מעניין אותי. אז אני יכולה לשאול הפוך, זאת אומרת, אני בוחרת לעצמי להגיד. עכשיו, נגיד בן אדם לשבת על הכיסא, לא אכפת לי למה, אוקיי? אבל שרע לך ממשהו, מאוד אכפת לך שרע לך. עכשיו, השאלה היא למה רע לך? את אומרת, אני בוחרת להשתעמם מזה. עכשיו, השאלה אם את בוחרת או לא. אם את בוחרת להשתעמם מזה, אם את עושה בוחרת, זאת אומרת שאת בוחרת להרגיש רע. אבל אם את היית מודעת, אם את באמת בוחרת, ובאמת היית מודעת לכך שאת בוחרת, אז לא היית מרגישה רע. זאת אומרת, אני בוחרת לומר שזה משעמם, ולכן אני מרגישה רע. אבל אז את כבר לא באמת מרגישה רע, כי את בוחרת להרגיש רע. זה מה שקורה. אבל מה שקורה, אבל זה נכון לגבי כל הבעיות בחיים. אבל את אומרת, לא, אני לא יכולה להתנגד לזה, אני לא יכולה להתנגד לזה. רגע, אבל יש לך בחירה. מה זאת אומרת, מה, אין לך בחירה? את לא יכולה להתנגד? אני יכולה להגיד, לא, אני רוצה להתנגד בזה. מה, מאיפה בא רצון? שאת אומרת, אני לא רוצה את העבודה הזאת, מי מחליט אם תרצי את העבודה הזאת או לא? כי אם יתברר לך שמי שאחראי למה שאת, לזה שמשעמם לך בעבודה זה לא את, אם יתברר לך, ונגיד שתגלי שמי שאחראי לכך שמשעמם לך בעבודה זה אלוהים, נניח יש אלוהים, תגלי, גילינו יש אלוהים, אז תנסי להבין מה השיקולים שלו, מה האינטרסים שלו. כי אם הוא אחראי לכך שהעבודה משעממת אותך, אז את מבינה שזה לא יעזור לך אם תהיה לעבודה אחרת. נכון. כי הוא יכול בשנייה להגיד, גם שם משעמם לך. נכון. אז זה לא מעניין אותך להבין? והבינה חייב להבין. עכשיו, מה אנחנו בעצם שואלים? מי אחראי למה שאת רוצה? מי אחראי למה שאת מרגישה? הבנת? כן. אז בואי ניקח דבר אחד ונבדוק אותו. אני רוצה שנייה. בעצם אני מבין ככה. שנייה. תנסי לחשוב איזה רצון הכי מציק לך, או איזה תחושה הכי מציקה לך, או איזה משהו בעולם הכי מציק לך, ונבדוק מה קורה מאחוריו. זהו, תחשבי שנייה אחת שאני אענה לתוך כדי. כן. אני אומר בעצם, המצב הוא כזה, אני לא בוחר, אבל יש לי חוויה בחירה בגלל שיש לי אפשרויות.
אתה, תקשיב, אתה, תקשיב, תתרכז, תקשיב את האמת, התשובה היא פשוטה. יש, הכל אחד. אתה לא מבין מה זה הכל אחד, אז אני אתן לך תשובה בשכל שלך. יש אלוהים שהוא מחליט, שהוא בוחר הכל, והוא מחליט ליצור אותך, שזה אתה בכלל. אתה אלוהים, אתה אלוהים הגדול, שאתה אומר, עזוב, מה, אני אהיה גדול, בוא נעשה שאני אהיה קטן, נכניס את עצמי, נפצל את עצמי לאין סוף חלקים, ושכל חלק יחשוב שהוא בעצמו עושה, ושיחשוב שהוא בוחר, ושהוא יהיה מה שאתה רוצה. אבל החוויה הבחירה זה בגלל שיש אפשרויות בעצם? לא, החוויה הבחירה זה בגלל שאתה כאלוהים רוצה לגרום לעצמך לחשוב ש... אה, אוקיי, יש חוויה בחירה. תכלס, אבל תכלס, במקום שבאות שאני מסתכל... אם אתה רוצה ותשאל למי גורם לאלוהים, אה? כי הכל אחד. כי אחר כך יש גם עוד קצת שאלה. כן. כי תכלס, שואלים על בחירה, הבחירה עצמה היא יותר חוויה של בעצם... התגשמות, התממשות הרצון שלך. כאילו, הבחירה היא תלות של הרצון שלך בכלל. זה לא... הבחירה היא חוויה, היא כאילו, אוקיי, רציתי ככה, אוקיי, אז עשיתי, ולכן אני מרגיש בחירה. אבל תכלס מה שיותר מעניין זה הרצון עצמו, הוא לא בעיה, טיפו. כי אני כפוף לרצון שלי, כמו איזה כלב אחריו. מה שהוא רוצה, אני חייב אחריו, אני לא יכול להתנגד לרצון שלי. ואם אני אתנגד לרצון שלי, לרצון אחר, אז אני עדיין אתקרב לרצון שלי. אני כל הזמן אחרי הרצון שלי, אז הבחירה היא חרטה, כאילו, אוקיי, אתה מרגיש שעשית, סבבה. וכמו שתחשוב ששני כלבים מושכים אותך, ושני צדדים, כדי לברוח מאחד, אתה צריך ששני משוך יותר חזק. כן. בואי נצלח, נמשיך. כן, בואי נבדוק. מה את רוצה שנבדוק? חשבת על זה? מה את רוצה שנבדוק? למה אין טעם לחיים? זה מה שעשית לך? אוקיי. עכשיו, תראי. זה נושא בפני עצמו. אני כרגע רוצה להסתכל בהיבט של הבחירה. לא, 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 לא. אני, לא אכפת לי. אני רק רוצה להוביל אותך לחוויה שאת המצומצמת לא בוחרת. אוקיי, שנייה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. יש משהו שאת חושבת שאת בוחרת בחיים שלך? שום דבר, אין לך שום בחירה. אבל לפני שנייה, אמרת, אני בוחרת לשבת עכשיו. אני נפחתי איתך בשביל שניתן דוגמה, אני אביא מה הדוגמה. את מה שחסר לי בחוליה של ההסבר, ששלומי הסביר. אבל אם קודם באמת היית חושבת שאת לא בוחרת כלום, אז לא היית צריכה עוד הסבר. לא, זה לא בחירה. אם את לא בוחרת, אז מה השאלה? לא. אני לא שואל, אני לא אומר, תקשיבי, אני לא אומר אם יש עוד דברים שלא רק לבחור. אני אומר, את חובה שאת בכלל לא בוחרת, אפילו לא פיפס אחוז, את לא בוחרת אם לשים את האצבע ככה או ככה. שלא, את לא בוחרת. לא, זה הכל מלמעלה. זה בחלק ממתוכי, אבל בחלק אחר שבתוכי. מה זה? בחלק... רגע, והיא בוחרת? גם לא, בטעמי. אז מבחינתך, יש הבדל בין רובוט לבין אדם? לא. שום הבדל? עכשיו את רואה את הרובוט נופל עליו גב, את מצילה אותו? בידיעה. את רואה רובוט שנופל עליו גב, את מצילה אותו? למה אותה את מצילה אותו? אותה? אם אני מחליטה, אז אני מצילה אותו. זה לא מובן מאליו שאני מצילה אותה. את חושבת, תחשוב בחבר. אני מרגישה כלפיה. למה? אבל למה? מה היא שונה מרובוט? מה היא שונה עבורי מרובוט? כן. רובוט לא יודע שהוא, יודע שהוא רובוט, ואנחנו לא יודעים שאנחנו רובוטים. אותם, רובוט לא יודע, אותם. רובוט לא יודע. יודע שהוא רובוט? כן. אוקיי. אנחנו לא יודעים. אבל גם את אמרת שאת יודעת שאת רובוט. אתה עשית את זה. את אמרת שאת יודעת שאת רובוט. כן. אז גם את יודעת שאת רובוט. כן. אז מה את שונה מרובוט לבנתי? אתה לא שאתה מה אני שונה? מה היא שונה מרובוט? את שונה מרובוט? אני... כן, כי אני חושבת שהתחושה שאני רובוט... כן, במה את שונה מרובוט? כן. היא לא... במה את שונה מרובוט? היא משהו שבא והולך, הוא לא משהו שהוא... היא משהו שאני מתנגדת לו, בסדר? לא הבנתי במה את שונה מרובוט. התודעה שלו שהוא רובוט היא תמידית, התודעה שלי שאני רובוט, היא באה והולכת. קודם כל, את לא יודעת מה התודעה שלו. זה דבר ראשון. יכול להיות שהוא רובוט שהוא כל הזמן חושב שהוא לא רובוט. יכול להיות, את לא יודעת מה התודעה שלו. אבל אני שואל שאלה אחרת. זה שאת עובר לך פעם תודעה שאת חושבת את רובוט פעם לא, זה לא אומר שאת לא רובוט. נכון, זה מה שאמרת. אז במה את שונה ממנו? מבחינה אובייקטיבית מה את שונה ממנו? כי את לפעמים חושבת שאת לא רובוט, וזה את שונה ממנו. אז אני אתשובה בשבילך.
אני לא יודעת, את לא נותנת תשובה בשבילי, נותנת תשובה בשבילך. בשביל למה את חושבת שאתה אומר? יש לי שאלה קטנה. רגע, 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 תעצור, תעצור. איך עובד יכול לשאול מה אתה בחיים? אתה תעצור. הנה עובדה שואלת. הוא לא יודע שהוא לא עובד. הנה עובדה אתה שואלת, תקשיבי, זה לא אין לי תשובה בשבילי. אני אסביר לך למה. כן, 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 כן. תקשיבי, אם באמת לא הייתה לך תשובה, מה פירוש האמירה אין לי תשובה בשבילי? פירושו אני לא יודעת. אבל אם באמת היית בחווה שאת לא יודעת אם יש הבדל בינך לבין רובוט, היית מתייחסת אחרת לחיים. את לא בעיה, את אומרת, תראה, אין לי תשובה כרגע, אבל אני חושבת שיש הבדל. ובאמת בחוויה הזאת הולכת ביום יום, לא יודעת מה ההבדל בינך לבין רובוט? ברמת העיקרון, זה תמיד בהסתייגות. שאומרים ברמת העיקרון, זה תמיד בהסתייגות. אוקיי, תלמידי. לא, אני לא יוריד. אתה באת את האמת, ברמת העיקרון, אבל ביום יום שאני אומרת לבן שלי, תביא לי זה וזה, את לא אומרת, רגע, מה אני שונה מרובוט? למה אני צריכה את זה? מה התכלית? אני יכולה לנסות להסביר את זה מנקודה אחת, כי אני לא יודעת לספר את זה. כן, תסבירי. זה ברמת העיקרון ביום יום, שמה שאתה עובד דוגמאות, אז יש לי תחושה של טעם לחיים, אוקיי? וברמה... זה לא עיקרון לא, במקום שאני חווה רובוט, אין לי טעם לחיים. אז הבנת, את מתכוונת שלפעמים את חווה שאת חיה בלי סיבה, ואז את חיה כמו רובוט, ולפעמים את חווה שאת חיה עם מטרה ותכלית וזה, ואת לא רובוט. לא. זה מה שהתכוונת. לא. מה התכוונת? מה את באה לומר? תקשיבי, אנחנו עכשיו עוד פעם עוברים נושא. זה לא קשור בכלל לדוגמה שנתת. תקשיבי, תקשיבי שנייה, אנחנו עוד פעם עוברים נושא. אני רגע אחד רוצה להגיד משהו פשוט. אני רוצה להביא אותך להכרה, שתדעי שאת חלק מהמנגנון. ושתדעי שכש... המציאות מחליטה שתזוזי את זזה, שהיא מחליטה שתחשבי שאת רובוט, את חושבת שאת רובוט, שהיא מחליטה שתגידי, יש לי סיבה, יש לי סיבה. אבל אני לא צריך לחלק ממנגנון. שאני רוצה שתחווי את זה, ביום יום 24 שעות. זהו. עכשיו איך תחווי, אם תתבונני בזה. לא, אני חלק ממנגנון, אבל יש לי גם את מרחב פעולה שלי. נכון. כי אם הייתה, אם היא לא הייתה, אם היא לא הייתה חלק ממנגנון, היא לא הייתה שואלת מה אתה, זה מנגנון. אתה יודע שאתה עכשיו מטעה. גם. הנה, אתה חלק מהמנגנון, אתה שואל. עזוב, זה לא נכון ברמה הלאומית. למה? אני רוצה לגלות לך סוד. מה השיחה האמיתית בעצם? זו השאלה? אין לי מושג. בוא נתקדם קדימה. שנייה. תחפש בפרק על שמחה אמיתית. עכשיו בוא נגיש פרק על שמחה אמיתית. עכשיו בוא נתרכז. לגבייך. אני רוצה לגלות לך משהו שהוא ברור מאליו, אבל הוא ברור מדי... ולכן את לא מבינה אותו. אוקיי? אם עכשיו, עכשיו איך יכול להיות, אם זה ברור מאליו, אם זה כל כך ברור, למה לא מבינה אותו? אני אסביר על פשיטות. אם עכשיו היית רואה חוטים שמחוברים אלייך, אז היית מרימה את היד, היית רואה שהחוטים מושכים, היית אומרת, זה אני חלק ממשהו, מרובוט אחר. מישהו מפעיל אותי. כן, מישהו מפעיל אותי. עכשיו, את לא רואה חוטים. עכשיו, אבל למה את לא רואה חוטים? עכשיו, אני רואה את החוטים. עכשיו, למה את לא רואה את החוטים? מה גורם לכך שלא תראה את החוטים? הסיבה פשוטה. כי מה שקורה זה, אם את חלק ממשהו, זאת אומרת, אני חלק מהמפעיל. כאילו, הנה, זה כדור הארץ, זה המפעיל, הוא שולט בי. אוקיי? אבל מה שקורה זה שהמציאות הזאת היא מציאות בגודל אינסופי. זה לא שאת אומרת, אתה יודע מי שולט בי? הנה, פה, זה שולט בי. אין אפשרות לצמצם את זה, להגיד, הנה, הוא שולט בי. כי זה ששולט בו הוא כל כך גדול, שאת לא יכולה להגיד, הנה, הוא שולט בי. אבל אני איתך, ואז אני שואלת. שנייה. זה, אם מישהו מושך אותך בחוטים, מי שולט בי? הוא בחוטים, אבל זה לא נכון, כי מישהו שולט בו. מישהו שולט בו, אוקיי? נכון, זה אינסופי. עכשיו, זה אינסופי עד שמגיעים. לאינסופי, לגדול ביותר. שהוא כל כך גדול שאין מעליו, כי הוא הכי גדול. הוא כאילו באינסוף, קחי מקום, מבחינת מקום, הוא הכי גדול. אז הוא שולט בהכל. כן. אז הוא שולט בהכל. אוקיי. כל אחד שולט במשהו אחר, ובסוף יש את הראשון. אתה מגיע לשורש. את הראשון בשורשלי. אוקיי. אז הוא שולט בהכל. אוקיי. עכשיו, למה בן אדם שוכח את זה? כי ביום יום הוא לא יכול להגיד. למה בן אדם ביום יום שוכח שהמציאות שולטת בו? כי הוא לא יכול לחשוב להגיד, הנה זה מה ששולט בי. כי הדבר ששולט בך, אתה לא יכול להגיד, הנה הוא
שולט בי, כי הוא לא קטן, שתגיד, הוא שולט בי. כאילו הוא כל כך גדול והוא כל כך שולט בהכל, ואין שום דבר שזה לא הוא, אז אתה לא יכול להגיד, זה הוא שולט בי, כי אין שום אחד ששולט בך. זה לא שיש מישהו, נגיד, אני אומר לך, הוא שולט בך, תמיד מי שולט בי, הוא, מי שולט בי, הוא. לא, לא, זה גדול כל כך, את יודעת על מה את לא יכולה לחשוב? על שני דברים, על כלום, את יכולה לחשוב על כלום, את לא יכולה, כלום, לכן לחשוב על זה, זה כלום. אבל את לא יש שום דבר שאת לא יכולה לחשוב על זה, על הכל. את יכולה לחשוב על הכל, את יכולה לחשוב על הרבה מספרים, את יכולה לחשוב על הרבה מקום, את לא יכולה לחשוב על כל המקום, את לא יכולה לחשוב על כל הזמן, את לא יכולה. את יכולה לחשוב על קצת מקום, את לא יכולה לחשוב על אין מקום, ואת לא יכולה לחשוב על כל המקום. את לא יכולה לחשוב על כל המספרים, ואת לא יכולה לחשוב על אפס מספרים. אין מספרים, איך אני אחשוב עליהם? זאת אומרת, אבל הדבר הזה הוא ענק, ולכן את לא יכולה לזכור שהוא שולט בך. אבל אני רוצה להזכיר לך שהוא שולט בך. כדי להזכיר לך שהוא...